התנועה ליהדות מתקדמת מביאה תוכן שבעל משמעות שהיא גם דתית, אמונית, אבל גם בראש ובראשונה מבחינתי חברתית. והיא מרימה את התפיסה של צדק חברתי במובנו הנכון והטהור ביותר. ואין יום שהסוגיה הזאת לא עולה לנגד עינינו. לפי איחוד הכנס וכמות המשתתפים, אתם ממש תנועה מובילה במדינת ישראל. קהילת שירת הים כרמל, קהילת השחר באבן יהודה, ברוכות הבאות.